ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, הטלפון. איזו המצאה. מכשיר כל כך קטן. אבל כל כך גדול. הטלפון. ההמצאה הכי טלפונית. הטלפון, הוא ממש נולד בשבילנו. להפך, זה אנחנו שנולדנו בשבילו. רבקה, זה הוא שנולד קודם, ברכה, אנחנו. נכון. תסתכל איך בנוי הראש שלנו, לפי השפופרת. נכון. מצד אחד, אם תשים לב, שמו לנו אוזן, מצד שני, פה. מזל שמה שכחו להדביק לנו גם את הכתף, את רואה? בכדי שהידיים יהיו משוכללות באותו זמן לעשות כל מיני דברים שונים ומשונים. אם אתה רוצה, אתה יכול לסרוג למשל. או לגרד באוזן הפנויה. או לבדוק אם המזכירה הגיעה. או להעיף סטירה. או סתם, למשל, לבקש השכמה.